רבותיי, להיות בתוך תופת כזאת ולראות את המוות כל רגע בעיניים, זה מת וזה מת וזה נרצח וזה, זה דברים שלא יחילם רעיון, רבותיי. אני קראתי פעם, אני חושב שזה מבהיל, אני לא יודע אם כל אחד מותר לקרוא את זה. יש ספר שנקרא הייתי עוזרו של דוקטור מנגלה, ימח שמו ויאבד זכרו, זה היה עושה ניסויים על אנשים. רבותיי, מי שיקרא שם מה נעשה עם בני אדם שם, אי אפשר להכיל את זה, באמת אני אומר, אי אפשר להכיל את זה, זה מעבר לקצה גבול היכולת שאדם יכול להכיל בדמיון שלו. זה ספרים קשים. רבותיי, והיהודים נשארו יהודים, ואנשים התחילו חיים מההתחלה אחרי השואה. אתם יודעים מה הגדולה של רבי עקיבא? לא, אף אחד לא יודע, לא נוכל להשיג בחיים. אבל אחד הדברים המיוחדים ביותר אצל רבי עקיבא, אתם יודעים מה היו? תמיד עיניו היו לעתיד. הוא אף פעם לא יסתכל אחורה. הוא אף פעם לא יפנה אגב להגיד, רגע, מה? לא מעניין, אני קדימה. ותראו את זה בגמרות כל הזמן. רבי עקיבא, מעשה ברבי עקיבא ורבי יוחנן וזה שהיו הולכים בירושלים וראו שהר ציון שמם ושואלים יוצאים והם היו בוכים ורבי עקיבא צוחק. אמרו לו רבי עקיבא, למה אתה צוחק? אמר להם, למה אתם בוכים? הוא כאילו שואל אותם, הם צריכים הסבר למה הם בוכים. אמרו לו, תגיד לי, מקום שנאמר שם הזר הקרב יומת, שואלים ילכו בו ואתה שואל? אמר להם, על זה אני צוחק. אם הנבואה הזאת התקיימה שיצאו שואלים, גם הנבואה הבאה תתקיים. אז אני שמח. רבי עקיבא שהלך לבקר את רבי אליעזר שהיה חולה, כל התלמידים בוכים ורבי עקיבא צוחק. למה אתה צוחק? למה אתם בוכים? אנחנו בוכים? איך אפשר לראות את רבנו נר ישראל, עמוד הימיני פטיש חזק, שיושב ספר תורה בצער ולא נבכה? אמר להם, על זה אני צוחק. כל ימיו הרמי הייתי מצטער ואומר, שמא קיבל רבי את עולמו בעולם הזה. עכשיו שאני רואה שגם הוא סובל, אני שמח. רבי עקיבא מלשון עקב, סוף. הוא תמיד ראה את ההמשך.